שלום לכולם, אנחנו רוצים להמליץ על איתי עובדיה. איתי עזר לנו מאוד בניהול הפיננסי ובדגש על המחזור משכנתה. הוא נסע עד למנהל כדי לבדוק מאיפה המקורות של המשכנתה שלנו ולטפל בזה, ומול הבנקים מצא לנו את העסקה הטובה ביותר של העברת המשכנתה, דאג לנו לביטוחים זולים יותר, הביא לנו שמאי, ממש דאג לכל הפרטים הכי קטנים, וגם מאוד תקתק את התהליך, דחף אותנו כל הזמן. היו גם דברים שאנחנו היינו אמורים לעשות, אבל מאוד בקטנה, להביא לו מסמכים, וממש לא הוריד את הרגל לרגע מהגז. ואנחנו ממש קודם כל בן אדם נעים, וככה היה כיף לעבוד מולו, אבל הוא גרם לנו בעיקר להוזלה משמעותית בהחזר של המשכנתה, ואנחנו ממש ממליצים עליו בחום. להתראות.